שלום שלום, אנחנו במפגש השני בתוכנית שלנו לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי לסדרת מפגשים על ספר במדבר. השיחה שלנו היום תהיה עם אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ועם גלית בנט דהן, אוצרת לארכיאולוגיה קלאסית במוזיאון. המפגש יהיה משקר, ממליצה להכין כוס יין ולהצטרף אלינו. שלום. שלום לכולם. זאת דניאלה שלו ממוזיאון ישראל, שאמרה תוכנית משקרת, או עניין משקר, היא דיברה בכף כמובן ולא בקוף. הנושא שלנו היום פרשת נשוא, הפרשה השנייה בספר במדבר. שבוע שעבר ביקרנו בכלל הספר, דיברנו על המדבר, והיום בחרנו משלל הנושאים של הפרשה לעסוק בנושא אחד. אך למען האמת, מספר הנושאים בפרשה גדול, ויכולנו להתפרנס מהפרשה הזאת 3-4 שנים יפות. אגב, אני מקווה שכולם למדו גם בליל שבועות מה שלמדו, ביום שבועות עצמו, וחזרתם בכוחות מאוששים להמשיך ללמוד גם לאחר חג השבועות. פרשת נשוא, אם ככה, הפרשה השנייה פותחת בהמשך הנושא בפרשה הקודמת, עניין מפקד בני לוי, חלוקת תפקידיהם של בני לוי במסעם במדבר, ולאחר מכן עוברת לעניין לא נעים, עניין האישה הסוטה. אישה שבעלה חושד בה שהיא סטתה ממנו, כלומר בעברית פשוטה בגדה בו, והתורה מספקת את המנגנון שבעזרתו אפשר לשכנע את הבעל שלא כך היה, או להוכיח שאכן אמת בדבריו, וזה אירוע שלם מורכב מאוד של השקעת הסוטה במים מערערים וכולי, לא נעסוק בזה. לאחר מכן, הנושא שלנו היום, נושא היין והנזירות, מיד נרחיב עליו, על בעקבותיו, מאוד מעניין פה במוזיאון ישראל, ברכת כהנים. הטקסט הקצר, יברכך אדוני וישמרך, כן, הטקסט הקצר שנאמר עד היום בברכת כהנים בתפילה, וגם בהקשרים אחרים, מצאו אותו כידוע חפירות פה בירושלים, והוא מוצג פה לראווה, אחד מזכיות החמדה של מוזיאון ישראל, ברכת כהנים, ובעקבות זאת גם תיאור ארוך ומפורט של הקורבנות שהביאו 12 הנשיאים ביום חנוכת המשכן. נשיא וקורבנו, טקסט ארוך מאוד, והוא מפרנס חלק גדול מתוך הפרשה, פרשת נשוא. כפי שאמרנו מכל הנושאים, החלטנו לדבר דווקא על נושא אחד, נושא הנזירות, או נושא היין, ואני מתחיל בציטוט כמה פסוקים מן הפרשה. מזכיר לכם שכל הטקסטים שנקרא, ניתן למצוא אותם במרוכז בבית אביחי, באתר של בית אביחי, באתר התוכנית של לא רק פרשת השבוע. וכך נאמר בספר במדבר, פרק ו'. שמתם לב במדבר או לא במדבר? לשם הספר. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש או אישה, כי יפלי לנדור נדר נזיר להזיר להשם, מיין ושחר יזיר. חומץ יין וחומץ שחר לא ישתה, וכל משרת ענבים לא ישתה, וענבים לחים ויבשים לא יאכל. כלומר, כל דבר שקשור לענבים לא יבוא אל פיו. כל ימי נזרו, מכל אשר יעשה מגפן היין, מחרצנים ועד זג, גם הגרגירים הקטנים שבגפן וגם הקליפה. נדמה לי שזה הפרי היחיד שיש שם נפרד לקליפה שלו. כלומר, לא לבננה ולא לתפוז, זה הזג. כל ימי נדר נזרו תער לא יעבור על ראשו, עד מלות הימים אשר יזיר להשם, וקדוש יהיה גדל פרע שיער ראשו. בפרט לאיסור לגד ביין וכל דבר שקשור ליין, ואם נזכור גם את שמשון, גם לא להיכנס לכרם יין, שמא תתפתה לגד ביין, חוץ מהיין בכל צורה שהיא, וגם לא לגלח את השיער, כל ימי תקופת הנזירות, כי בדרך כלל אדם נדר נזר לתקופה מוגבלת, 30 יום, חצי שנה, בסיבות אלה או אחרות. פרט לכך, כל ימי הזירו להשם, על נפש מת לא יבוא. אסור להתקרב אל המתים, אסור לגעת בגופת מת, אפילו לאביו ולאמו ולאחיו ולאחותו לא יטמא להם במותם. חס ושלום הנזיר מאבד קרוב משפחה, הוא לא יכול לבוא ללוויה, לא יכול להתקרב עליהם, כי נזר אלוהיו על ראשו. כל ימי נזרו קדוש הוא לשם. זה מין דרגה של קדושה מיוחדת לתקופה מוגבלת, בדרך כלל 30 יום או טיפה יותר, שאדם מקבל על עצמו את כל האיסורים האלה, יין, גילוח והתקרבות למת, כדי לעלות באיזה מין קדושה בלתי רגילה. ובסופו של דבר, כאשר הוא גומר את ימי נזרו ומגלח את שערו, הוא מביא קורבנות, ואחד מהם מעניין קורבן חטאת, ועוד נדבר על קורבן החטאת.
זה הנזר הרגיל, וכנראה היה מקובל מאוד בעולם הקדום. המשנה יש בה מסכת שלמה שעוסקת בדיני נזירות, ופרט לכך יש עוד שני סוגי נזירים. יש נזיר עולם. נזיר עולם זה אדם שמודיע שכל חייו לא ייגע במת ולא יגלח את שערו, או יגלח את שערו רק לעתים רחוקות, כאשר הכמות תהיה גדולה ולא יוכל לשאת אותה. ויש גם נזיר מיוחד, נקרא נזיר שמשון. נזיר שמשון זה נזיר שלא יתקרב ליין ולא יגלח את שערותיו, אבל מותר לו להתאמה למתים. ומי שזוכר את סיפורי שמשון, כמובן הוא הורג שמה, ומבחינה זו הוא נזיר מיוחד. אז את יכולה גלית להיות או נזירה כשמשון, או נזיר עולם, או נזירה רגילה, או בכלל לא להיות נזירה. אגב, אם הזכרנו את שמשון, כמובן צריך לזכור שזה גם ההפטרה. פרשת ונשוא מפטירים את סיפור שמשון על המלאך שפוגש את אמו בשדה, ומודיע לה שבנה שיושיע את ישראל יהיה נזיר שמשון, כלומר נזיר עולם שיטת שמשון. אנחנו נדבר על יין ועל נזירות, ואני רוצה תחילה לעסוק בשאלה האם המקורות שלנו מתייחסים אל הנזיר בחיוב ובשלילה. לכאורה בחיוב, אדם מקבל לעצמו דרגת דת מיוחדת גבוהה כל כך, מסתבר שלא. התלמוד הבבלי, אתם תראו את זה על המסך, התלמוד הבבלי קובע, שואל שאלה, מדוע הנזיר מביא קורבן חטאת? מה הוא חטא? אחרי הכל הוא יתקרב אל הקדושה, נזר אלוהיו על ראשו, והתשובה היא כי הוא ציער עצמו מן היין. היין ניתן לבני אדם כדי לשמח אותם. לא ניתן היין לאדם כדי שאדם ינזר ממנו. ואז אומרים, מה זה הנזיר שלא ציער עצמו, אלא מן היין נקרא חוטא, מביא קורבן חטאת, המצער עצמו מכל דבר על אחת כמה וכמה. יש פה התנגדות לסקפנות. יש פה התנגדות לאיזה מין תפיסת עולם שככל שיהיה לי רע יותר, ואני אמנע ממני את תענוגות העולם, אני כביכול אתקדם בדרגה דתית. לא אומר התלמוד הבבלי, קורבן חטאת כי הוא חטא. אדם בא לעולם גם כדי ליהנות מהיופי של העולם, מהיופי האסתטי, מהתענוגות שלו. לא צריך להגזים, לדבר על כמות שתיית היין. ומי שלא שותה יין, למרות שהיין ניתן לו, נקרא חוטא. מאידך גיסא, בצד השני, ופה נגמור את השאלה הזו, יש דברים הפוכים לגמרי. במדרש במדבר הבא, על הפסוק שלנו, אומרים, שימו לב, אומר המדרש, כל מי שמקדש את עצמו מלמטה, מקדשין אותו מלמעלה. כלומר, גם במרום רואים אותו כאדם קדוש. אמר הקדוש ברוך הוא, הרי הוא חשוב לפניי ככהן גדול. כשם שכהן אסור להיטמא למתים, אף נזיר אסור להיטמא לכל המתים. אגב, כהן הגדול, גם למשפחתו הקרובה ביותר, הוא לא יכול להיטמא, בניגוד לכהן אחר. ומה בכהן גדול כתוב, כי נזר משחת אלוהיו עליו? גם בנזיר הוא אומר, כי נזר אלוהיו על ראשו. כלומר, יש מקורות שמשבחים את הנזירות, ויש מקומות שמגנים את הנזירות, בוודאי תלוי במקום, בהקשר, אולי בחברה הסובבת, ומבחינה זו הייתי רוצה, גלית, לשאול אותך קודם כל, תשיגי איתנו, איפה אנחנו נמצאים? ותעני מיד השאלה הראשונה שלי, האם בעולם שאת מכירה כאן, התופעה של נזיר, שאדם מקבל על עצמו בכוח להימנע מתענוגות העולם, היא תופעה מוכרת. טוב, נתחיל מהשאלה השנייה. נושא של נזירות ביוון העתיקה פחות מוכר. אני אישית לא מכירה, אני יודעת שבתקופות מאוחרות יותר ביוון, זאת אומרת תקופות נוצריות, זה הדבר שיותר מקובל. אנחנו נמצאים בגלריה לארכיאולוגיה קלאסית במוזיאון ישראל. היא גלריה לא גדולה, והיא מציגה ממצאים מיוון, רומא, דרום איטליה, וחלק מהממצאים שנמצאים כאן יכולים להיות קדומים ביותר, זאת אומרת הם יכולים להיות בני 3,000 שנה, והמאוחרים ביותר מהמאה החמישית או השישית לספירה. יש לנו במוזיאון ישראל שתי גלריות שמתעסקות בתקופות האלה. גלריה שנמצאת במעמקי המוזיאון יותר בהמשך, היא הגלריה הרומית הלניסטית ששייכת לממצאים מארץ ישראל, והממצאים שיש כאן בגלריה הם ממצאים לא מארץ ישראל. זאת אומרת מיוון ומרומא, מאיטליה, ממצאים באמת אותנטיים שהגיעו אלינו הרוב מתרומות ואנשים נדבנים שהצליחו לאסוף ולהביא לכאן ממצאים מאוד מאוד מעניינים. הגלריה הזו גם כן ממוקמת באזור שנקרא תרבויות שכנות. זאת אומרת זה מסדרון שבו יש את אזור מצרים, מסופוטמיה ויוון. אנחנו בעצם נטע זר כאן, והגלריות הללו נועדו בעצם להשלים את התקופות המקבילות בארץ ישראל, כיוון שרוב החלק הארכיאולוגי במוזיאון הוא ממצאים מארץ ישראל. אבל אנחנו יודעים שארץ ישראל לא הייתה מנותקת ממדינותיה השכנות, וכאלה גם המנהגים. ובדברים שאתה ציינת, אני מוצאת המון קווי דמיון
בעצם גם לתרבות היוונית, גם לנושא שתיית היין. שתיית היין שלכאורה היא כן טובה, או יכולה גם לגרום לאיזשהו נזקים, כמו שהנזירות נתפסת כמשהו טוב, אבל אם עושים את זה אולי בצורה קיצונית, או בצורה של לא נעימה לאדם, זה יכול להיות על דרך השלילה. ודאי נגיע לזה בהמשך, אבל אני אתפוס לך במילה אחת. אמרת משנת 3000 לפני הספירה לערך, מה זה התקופה הקלאסית? אם זה ארכיאולוגיה קלאסית, אפשר להגדיר את המילה קלאסית? כן, אנחנו מדברים על תקופת תור הזהב באתונה, בסביבות שנת 480 לפני הספירה. חלו הדברים שכולנו מכירים, תחילת הדמוקרטיה, הנושא של שלטון העם, שחלק כמובן רק אזרחים, מוגבל, אבל רק אזרחים בעצם יכלו להשתתף באספות עם ולהצביע, ואז מתחילה הבנייה המפוארת, מה שאנחנו מכירים, המקדשים הגדולים, הפרתנון, חגיגות התיאטרליות בעיצומן, עליו שהתחילו במאה הקודמת, במאה השישית, לפני הספירה, ושלל פריטים, שזה קרמיקה ותכשיטים ופסלים, שאנחנו מוצאים שפע בתקופות האלה. ומתי נגמרת התקופה הקלאסית? מה ההגדרה של הפריודיזציה? כלומר, עד מתי זה הקלאסית? בערך לקראת אמצע המאה הרביעית לפני הספירה, ואז מתחילים את התרבות ההלנית, ההלניסטית, שהיא בעצם תרבות יוון המשודרגת, עם כניסתו של אלכסנדר מוקדון, שקיבל חינוך יווני, ניסה בעצם להשית על כל האימפריה את החינוך היווני הזה, אבל מאחר והמדינות השונות באימפריה היו בעלי דעות אחרות או דתות אחרות, אז היה צריך למצוא בעצם את האיזון ולעשות משהו הרבה יותר קוסמופוליטי, ולא רק שקשור לתרבות היוונית, גרידה או לאמונה באלים היוונים בלבד. וזה עובר חלק לתקופה הרומית? כלומר, המעבר בין התקופה היוונית לתקופה הרומית זה שבר, או שזה משהו בהדרגה? כלומר... רומית זה לא, זה שבר, שיש כיבוש רומי. אז יש תקופה רומית, אבל מבחינת האומנות אנחנו תמיד חותכים את התקופות, וזה לא בדיוק נחתך, כי הרבה מהאומנות באזורים מסוימים ממשיכה להיות באותו סגנון או באותה דפוס. למשל, אנחנו רואים במצרים שהתרבות הרומית היא ממשיכה. היא ממשיכה וממשיכה וממשיכה, ואנחנו רואים את התרבות המצרית שקדמה לה במרכאות, ממשיכה לתוכה. זאת אומרת, אנחנו רואים למשל קבורה המצרית קדומה בתקופה הרומית, אלמנטים מצריים בתקופה הרומית, ואנחנו מבדילים בין האזרחים הרומים שגרו שם לאזרחים המצריים, וזה הכל נטמע ביחד. האומנות לא הולכת עם לוח השנה של ההיסטוריונים. פחות או יותר, יש חציצות של כיבושים מסוימים, או טריטוריות, למשל במטבעות, זה הרבה יותר מובהק. כי כשמגיע שליט וכובש את האזור, אז הוא מנפיק מטבעות בדמותו, ואנחנו יודעים. זאת אומרת, תמיד אני מקנה בהם שהם יודעים בדיוק את השנה ואת התאריך. השאלה הזאת של התארוך מאוד מטרידה אותי. אני הסתכלתי תחילה בדברים ולא הבנתי איך קבעת שמשהו זה מאה הרביעית או מאה השנייה. עוד נגיע לזה קיבור, כמו אני רוצה להבין אם אני כבר פה יושב איתך. אבל אם אנחנו יודעים איך אנחנו נמצאים, בואו נראה אם אפשר לעשות השוואות בין העולם היווני שאת מצויה בו לבין מקורות חז"ל שאני הבאתי כאן. אז אולי נתחיל בשאלה שאני אגיד לך מה התשובה של במקורות חז"ל. ממתי אנחנו יודעים על יין בהקשר של בני אדם? לכאורה, לפי ספר בראשית, בסיפור נוח. נוח הוא הראשון שנטע כרם, ראשון שהשתכר, כדוע לכולנו קרה לו מה שקרה, ערוותו נתגלתה, מה שעשו לו בניו, סיפור מאוד לא נוח, אגב יותר מאוחר. גם לוט שיכור, אנחנו עם שיש בו גם שיכורים, אבל האם זו התחלה באמת? לפי המקרא כן. לפי המדרש חזרנו עד לבריאת העולם, עד סיפור גן עדן. והמסורת מאוד ידועה שכדאי לחזור עליה בכל פעם, היא השאלה הפשוטה האלמנטרית, מה היה פרי עץ הדעת שנתנה חווה לאדם הראשון? כי התורה קמצנית בפרטים, פרי עץ הדעת. היא לא טורחת לומר מה היה העץ ומה היה הפרי. אגב, זה אופייני לתורה. היא גם לא אומרת מה השם העבד שהביא את יצחק, העביר את עברה ליצחק. המדרש אומר שזה אליעזר. התורה אומרת העבד וכו'. אוקיי, אז מה היה הפרי? מסתבר שארבעה חכמים שונים נותנים ארבע תשובות שונות, מה היה האילן שממנו אכלו אדם וחווה. רבי מאיר, מאוד מעניין, תשובה מפתיעה, חיטים היו, חיטה. כלומר, מה שקרה כאן, חווה לקחה את החיטה, דשה את החיטה, ולאחר מכן תחנה אותה, ובישלה איזה עוגה, ונתנה לאדם הראשון לאכול מאכל אפוי. מה הקשר בין זה לבין פרי עץ הדעת? הוא מביא כאן מסורת מקובלת, שבתקופת חז"ל, תינוק ינק, שגמר לינוק, התחיל לאכול אוכל מוצק. לא היה לנו שלבי ביניים של גרברים וכיוצא בזה. ואז, כאשר הוא מתחיל לאכול אוכל מוצק, הוא כבר בעל דעה. כל עוד הוא יונק, מחלב עמו, הוא עדיין נחשב חסר דעה. כלומר, אכילת לחם מעבירה אותך פאזה לפרי עץ הדעת לחם. תשימי לב, כדי לתת לאדם הראשון לחם, היא צריכה לטרוח. זה לא פשוט כתבה איזה פרי.
המדרש פה מאוד מגנה את חווה, שהיא עשתה מאמץ מאוד גדול כדי להכשיל את אדם הראשון. ואז אחד החכמים אומר, סליחה, איך זה יכול להיות? החיטה זה צמח מאוד קטן? לא, החיטה הייתה פעם פרי עץ גדול, ובעקבות החטא, חטא חיטה, בעקבות החטא, בעזרת החיטה, הפכה לעץ קטן. התשובה השנייה, שזה ענבים, כמובן. כלומר, היא סחטה הענבים, חיכתה עד שיהפוך ליין, נתנה לאדם הראשון לשתות יין, והחטא הראשון בהיסטוריה האנושית הוא לא חטאו של נוח עם יין, אלא כבר אדם הראשון וחווה שתו ביין וחטאו, ומביאים פסוק שמוכיח את זה. התשובה השלישית שזה היה אתרוג, ולא נוכל להרחיב בזה ברגע זה, והתשובה הרביעית שזה היה תאנה. מה שהכי הגיוני, כי אחרי הכל הם תופרים לעצמם אחר כך עלי תאנה. אז מה אומר המדרש? גלית אומר דבר פשוט. זה אדם בן מלך שחטא עם אחת השפחות. כאשר המלך גירש אותו, הוא רץ משפחה לשפחה. איש לא רצתה לפתוח את הדלת. אותה שפחה שהוא קלקל איתה, פתחה לו את הדלת. לכן פרי העץ שאיתו הוא חטא גם כיסה את ערוותו וכו'. אבל בכל מקום, ההתחלה היא כבר באדם הראשון. יש לך אנלוגיה? עד כמה אחורנית יורד היין בעולם שלך? יש לנו תיעוד, למשל, של האל דיוניסוס. אוקיי, אז בוא נאמר משהו על דיוניסוס. דיוניסוס היה אל שמופקד על יין. הוא בין היתר, הוא לימד את בני האדם את סוד גידול היין, את סוד גידול הענבים, את הטיפול בענבים, את כמות ההשקיה. ובעצם השם שלו מופיע כבר במאה ה-13 לפני הספירה, על שם לוחות בלינאר B בכתב מיוחד, ואנחנו כבר מכירים אותו משם. וזה התפקיד שלו? חלק מהתפקידים. הוא היה אל מאוד מיוחד. אם אנחנו מכירים את הפנתיאון היווני, אנחנו יודעים שיש בתוך הפנתיאון האלים היווני 13 אלים. דיוניסוס הוא אחד מהם. הוא החליף אלה בשם הסטיה, מרוב חשיבותו, זאת אומרת, הוא לא היה בפנתיאון מההתחלה, היא ויתרה לו ופינתה את מקומה. נחמד מאוד. דיוניסוס הוא אל שגם הגיע בעצם לפנתיאון בדרך מוזרה, מכיוון שאימא שלו היא בת תמותה. בדרך כלל האלים הם בני על מוות, הם צאצאים. הרקולס הרקליס לא היה בן תמותה? היה, אבל הוא עבד מאוד מאוד קשה גם כדי להגיע. אבל דיוניסוס הוגדר כאל, והנה, עובדה שאתה יודע על הרקלס, שאתה זוכר את זה בעצם שהוא בן תמותה, כי תמיד זה הודגש ברוב הסיפורים. דיוניסוס היה בן שנוצר מאיזשהו יחסי מין אסורים, בעצם בין זהוס לסמלה, זהוס היה הרי היו לו מהאהבות ומאהבים רבים, ובאחת ההזדמנויות היו לו יחסים עם סמלה שהייתה בת תמותה, ביתו של מלך תיבאי, וכתוצאה מכך היא נכנסה להיריון. הרה אשתו כמובן קנאה. לא מאשים אותה. ועשתה הכל כדי שהילד הזה לא ייוולד, ורכשה את אמונה, התחבבה עליה ואמרה לה, תקשיבי, אם באמת הוא אוהב אותך, אז תבקשי שיגלה את פניו, שיתגלה לפנייך. ומה שהיא ידעה זה שברגע שהיא תראה את זוהרו של האל זהוס, היא תישרף, היא לא תחיה, מרוב הזוהר הבוהק שלו. וסמלה ביקשה מזהוס והתחננה, עד שבסוף הוא נכנע, והראה לה את פניו, והיא נשרפה. אבל ברגע האחרון הוא פשוט הוציא מרחמה את דיוניסוס הבן, הקטן ברחמה, עובר, מה שנקרא, וטמן אותו בירכו. זאת אומרת שדיוניסוס מת, ובעצם הוא ייוולד מזהוס ויקום לתחייה באחת הגרסאות, יש כמה גרסאות, ויקום לתחייה, ונעטף בעלי כיסוס. אבל כדי שהרה לא תמשיך לקנא ולא תפגע, ובאחת הגרסאות היא תופסת את הילד, קורעת אותו לגזרים ומחיים אותו שוב. זאת אומרת, הוא אל שהוא מאוד מסמל פריון וקימה לתחייה, ואז הוא הולך לאי ניסה, שם מגדלות אותו הנימפות, ומכאן שמו דיו אלוהי, ניסוס ניסה. זה פירוש השם. זה פירוש השם. עכשיו, דיוניסוס היה אל נערץ על בני האדם. הוא לימד אותם את היין. היין עושה טוב. הוא האל שאחראי על התיאטרון, הוא האל שאחראי על הנפש, הוא האל שאחראי על השחרור, הוא האל שאחראי על הפורקן, הוא האל שאחראי על כל מה שהאדם צריך ולא הנזיר. זאת אומרת, הנזירות, לפי מה שתיארת, היא דבר של הרבה איסורים. מקדשים, שבכל מקום בנו לו מקדש. נכון, אנחנו עוד מעט נדבר בשלב הבא על הפולחן שלו, אבל קודם כל לנושא הולדתו, ומי הוא אוהב, איך זה נערך, לא איפה זה נערך, אלא איך זה נערך. דיוניסוס לא הולך לבד, יש לו פמליה גדולה שמלווה אותו. ואם הוא אל של שחרור ופולחן, אז שתבין שהפמליה הזו הייתה פמליה מאוד מאוד אקסטטית.
היא כללה מיינדות, נשים שהיו שותות את היין, אוכלות גרגירים ביער, רוב הפולחן גם נעשה ביער, והיו צורכות בקולי קולות, ושותות לשוחרה, ולוקחות את החיות, ומוותרות אותם, ועושות גם דברים מאוד מאוד אכזריים. כי לדיוניסוס היו שתי פנים, גם אכזריות, וגם מה שנקרא יין ישמח לבב אנוש. זאת אומרת, היה צריך לדעת. עוד חבר'ה שהיו בחבורה שלו זה סילנוס הזקן, שגם היה המנטור שלו באי. הוא תמיד מופיע שטוי. וכמובן הסטירים, שמופיעים כמובן על המון כלים, שהם בני הלוויה שלו. זאת אומרת, חצי אדם, חצי תיש. משהו, תיש זה פן, שגם הם בחבורה. הסטירים בעלי פנים פחוסות ואיבר מין בולט. כאשר בן אדם נופל לשכרות ומאבד את זה, מה שנקרא, אז גם מבחינה מינית הוא לא מרוסן. זה בדיוק מה שמספר המדרש, גם על לוט. נכון. תנ"ך מספר כבר על לוט ובנותיו, וגם על נוח. המדרש אומר שיש עניין מיני מאוד מאוד בולט בדברים. נכון. יש קשר בין יין לבין... נכון, ואנחנו רואים בתיאורים בקרמיקה, בקדים בעיקר, לכן הגלריה הזו מלאה בקדים, וכמעט בכל מקום בעולם שתלכו, אתם תראו שגלריות יוון הן מלאות בכלי חרס. ציורי קיר לא השתמרו המון, יש לנו מאוחרים יותר מפומפיי, ויש כמה באזורי האיים ביוון, אבל רוב התיאורים, רוב סיפורי המיתולוגיה, אנחנו רואים אותם על גבי כלים. והרוב הגורף של התיאורים זה של דיוניסוס. זאת אומרת, מכל האלים אנחנו רואים המון תיאורים של דיוניסוס, גם כי יש כלי שתייה, שזה החלק מהפולחן, וגם תיאורים וכל דבר שקשור בו, גם אם הוא עזר לאיזה אל או משהו כזה, אנחנו נראה על תיאור על גבי כלים. והוא עצמו? פה הוא מסתכל מאחורינו? זהו עצמו, זו מסכה קדומה של דיוניסוס, יש לה חורים, והמסכה הזו הייתה כנראה תלויה על גבי עץ, והיו מלבישים למטה איזשהו בגד, שמסמל את האל, וסביבו נעשה הפולחן, והמיינדות וריקודים, ומוזיקה אקסטטית, זאת אומרת, הכל... יש לו מבט טוב, אין לו מבט מרושע, יש לו מבט כזה חביב. תראה, אין לו אישונים כרגע, אז יכול להיות שכשהמבט היה נוקב, זה היה קצת יותר... הוא אל חביב, הוא אל טוב, הוא אל טוב לב, הוא נדיב, הוא לארג' מה שנקרא בשפת העם, כי הוא מספק לאנשים את החומר היקר ביותר, זאת אומרת, היין, ושיש יין בשפע, זה תמיד מעיד גם על מעמד וגם על יוקרה, בכל התרבויות, גם המזרחיות וגם ביוון, אבל הוא גם אל מסוכן. זאת אומרת, צריך לדעת פה את המינון. כמו יין. בדיוק, כמו על אותו בסיס. אני חשבתי שהוא בכל זאת נראה לי מאוד נחמד כזה חביב, אבל נראה, עוד נדבר עוד עליו בהמשך. בכל מקרה, זה מעורר את השאלה באמת, האם היין זה לשבח או לגנאי? מה בדיוק היחס אל היין במקורות של חז"ל? ופה את רואה את כל האפשרויות, החל מדברי גינוי מאוד קשים, עד דברי שבח מאוד גדולים, וכמובן גם באמצע כל מיני עמדות אמצעיות. פה נראה למשל מה שנאמר בתלמוד הבבלי, מסכת פסחים. תנו רבנן, שנו רבותינו, חייב אדם לשמח בניו ובני ביתו ברגל, שנאמר ושמחת בחגיך, אתה ובנך וביתך ואבטך ואמתך. זה מצווה. ברגל לשמח, במקרה זה בסוכות. סוכות זה חג. צריך לשמח. במה משמחם? מה התשובה? ביין. כלומר, אדם צריך לתת לכל בני ביתו יין, כי היין משמח את בני אדם. אבל רבי יהודה בן בטרה אומר לא. בזמן שבית המקדש היה קיים, אין שמחה אלא בבשר. שנאמר בתורה, וזבחת שלמים ואכלת שם ושמחת לפני השם אלוהיך. כלומר, כל עוד יש מקדש ואפשר לאכול את השלמים. שלמים זה סוג של קורבן שהתחלק בין שלושה מרכיבים. חלק שמו למזבח, קיבל האלוהים, חלק אכלו הכהנים, וחלק נתנו לבעלים שהגיעו. בשר היה יקר המציאות בעולם הקדום. אנחנו מפונקים היום, יש מקומות שאפשר לאכול בשר כמעט בכל יום. בעולם הקדום, אנשים בדרך כלל אכלו בשר אולי פעמיים בשנה, בראש השנה ובפסח מעין זה, כך שהם עלו לירושלים והקריבו קורבן ואכלו בשר, זו הייתה שמחה אמיתית. אבל עכשיו הוא ממשיך ואומר שאין בית המקדש קיים, אין שמחה אלא ביין, שנאמר, יין ישמח לבב אנוש. כלומר, היין הוא דבר המשמח, כמובן נדבר אחר כך על הגבולות והמינון, אבל יין זה דבר המשמח. והנה עוד דוגמה נוספת, זה חוזר כמובן למנהג היהודי של שתיית יין בהרבה מאוד הקשרים דתיים, נכון? בקידוש, בהבדלה, מה שכחתי, בברית המילה, בחתונה, בשבע ברכות, ואפילו בניחום אבלים. היו שותים יין, ובדרך כלל היו שרים עם היין, ורבי שמואל בר נחמני אומר בשם רבי יונתן, מניין שאין אומרים שירה אלא על היין, כדי לשיר ולשמוח צריך גם שיהיה יין. בלי יין, השירה היא מדולדלת. אגב, ליל הסדר, עוד אזכיר אותה בטח לא, שתיית יין, שנאמר, כאשר מחפשים
העצים מלך עליהם, להמליך מלך. אני מאוד לא אקטואלי למה שקורה בעולם מסביבנו, שמחפשים מישהו לשלוט, אבל כאשר העצים מחפשים להם מלך, והם פונים קודם כל אל הגפן, מה אומרת הגפן? השתגעתם? החדלתי את תירושי המשמח אלוהים ואנשים, אני אוותר על הדבר הטוב שיש לי שגורם שמחה לא רק לאנשים, אלא גם לאלוהים. ואומר התלמוד, אם אנשים משמח, אלוהים במה משמח? מכאן שאין אומרים שירה אלא על היין, כאשר שרים שבח האלוהים, המנונים, מזמורים, בשתיית יין זה גם גורם שמחה בעליונים, כלומר היין הוא דבר משובח, מפואר ורצוי לשתות אותו. אלא שכמובן יש שאלה של גבולות. נכון. פה אמרתי שוודאי יש כמויות ומידות ומשהו שאפשר לראות פה בכלים, גלית? כן, קודם כל האירוע שאתה מזכיר, נושא ליל סדר ונושא שתיית יין באירועים, אז כמובן שחלק מהפולחן של האל דיוניסוס היה גם פולחן שנדבר עליו בהמשך, שזה פולחן שהוא רב עממי ומשתתפים בו ומקריבים קורבנות, גם פה זה נמצא, אבל בעצם זה גם מתבטא בשתיית יין כערב שבו יש מארח. הערב הזה נקרא סימפוזיון, מה שאנחנו משתמשים היום המון במילה הזו, שזה כנס חשוב בדרך כלל, ויש סימפוזיון באוניברסיטה ומזמינים המון אנשים לדבר ולשמוע אותם, ומגישים קפה ורוגלח, נכון? וכוס תה, אם יש במקרה הטוב, אם יש מיץ ומים, אבל זה תמיד איזה כיבוד קל מטעמים, ואתה בא בעצם לשמוע דברי חוכמה. אז הערב הזה, הסימפוזיון הזה, שמאוד מזכיר לי את ליל הסדר, כי ליל הסדר בסיסו, יש את הארוחה שכולם תמיד מתחבטים מה לבשל, והיין שם הוא מאוד עיקרי בארוחה, אבל בעצם אנחנו באים לספר סיפור, אנחנו ממשיכים אותו, ואנחנו שרים, ואנחנו נהנים, בעצם זה הפקה של ערב. ובסימפוזיון זה גם היה כך, בעצם עיקר הסימפוזיון היה מפגש בין אנשים בבית של אחד המכובדים בעיר בדרך כלל. נשים, גברים? גברים בלבד. היה מזמין אליו, אנחנו מדברים על אתונה, דמוקרטיה, לגברים בלבד, בני 18 ומעלה, אזרחים. זכות הצבעה וזה רק באתונה, אז מספר האוכלוסייה שהשתתפה ברעיון הזה הוא מאוד מועט, אבל הרעיון היה קיים. ובסימפוזיון למעשה הוזמנו מספר אנשים שבעל הבית הזמין, והתכוון לעשות איזה ערב של סיור מוחות. עכשיו אנחנו יודעים שהיוונים פיתחו את הפילוסופיה היוונית, ואת המתמטיקה, ואת המדעים, ואת המחזאות העתיקה, ואת הספרות. זאת אומרת, רוב הרעיונות עלו בערב הזה. זאת אומרת, מי שהיה מוזמן לערב כזה, זה מעמד. כי הוא יכל להתפלסף עם המון אנשים שהם ברמה תבונית מאוד מאוד גבוהה. מה זה המון? כמה אנשים יכולים להשתתף בסימפוזיון כזה? יכולים איזה 10. אנחנו יודעים מהכתבים על 5 בסיפור משתה, אבל יכול להיות שהיו גם יותר. זה לא כולל את המארחים ואת הנערים ואת הרקדניות. זאת אומרת, צריך בית גדול. בערב הזה, כשהיה מזמין אליו בעל הבית את האורחים, הוא היה מוזג להם יין. ביוון לא מקובל לשתות יין, לא מהול, כדי לשמור על מידתיות. זאת אומרת, אם אני אמזוג לאורחים שלי יין, הם ידברו שטויות, אחרי שעה בערך. אבל אם אני אמהל אותו במים, אז יצאו דברי חוכמה, והנפש תהיה טובה, והאווירה תהיה טובה, ויין הוא מרגיע והוא מחמם. אנחנו יודעים מה הכמות של יין ומים? אז יש כל מיני תיאורים, ויש גם סיפורים מכתבים מאוחרים יותר, שבהם היה יחס של 1:4, זה תלוי בגודל הכלים. בממצאים שיש ברשותנו, אנחנו רואים קודם כל מגוון כלים. יש כלים ליין, שנקראים אמפורות, יש כלים למים, שנקראים הידריות, יש להם 3 ידיות, יש כלים לערבוב, יש כלים למזיגה, ויש גם מצקות, ויש כוסות, זאת אומרת כלי השתייה שנקראים כלים. זאת אומרת שואו רציני והכל מאותר והכל יפה, הכל הונח על שולחנות עם מזות קטנות של גבינות וזיתים ותוצרת מקומית, וכמובן לא יושבו על כיסאות רגילים. בפסח יושבים בהסבה, נכון? אז יושבים על מיטות. זה יכול להיות 2-3 אורחים על מיטה, אבל הרעיון שישבו על כרית, ככה שהכל הגוף נרגע, הכל נרגע, חולצים את הנעליים, הכל באווירה טובה. את הכוס הראשונה... מה עושים הנערים שם? שנייה, את הכוס הראשונה קודם, רגע, תראה את ההקבלה. הכוס הראשונה נמזגת נסך לאל. בליל הסדר יש לנו גם איזושהי כוס שאנחנו גם, וגם יש לנו את הכוס של אליהו הנביא, שהיא נשארת בעצם לא שותים ממנה. מה זה לא שותים? אני שותה תמיד את כוס אליהו הנביא בלילה. זהו, גם אני מרמה בשביל שהילדים יקומו ויחשבו שזה. אני לא מרמה, אני פשוט שותה, אבל בלי לרמות. כן. ובשלב השני, המארח מסתכל על האורחים. היו מקרים שהוא הזמין אורחים שהוא רצה, ואחד הביא איזה חבר לא רצוי, שמדבר שטויות. ואז מה שהם עשו, היו פשוט מועלים פחות. ואז הערב היה נגמר מהר, ואנחנו גם רואים תיאורים של אנשים נקיים בסוף הערב, וכל מיני כאלה. אבל אם מה שנקרא נחה הדעת על האנשים, וכולם יכלו לתרום לשיחה,
אז הייתה המעילה עם מים יותר גדולה, וככה הערב היה נמשך שעות רבות, יכול להיות גם עד הבוקר, ערב כזה. את הערב כמובן לא היה רק שיח, אלא היו מנעימים, רקדנים ורקדניות, נערים שהיו מקבלים את פני האורחים, חולצים את נעליהם, שוטפים את רגליהם, דואגים שהם ישבו על המיטות, מגישים להם, וכמובן גם כן מנעימים את זמנם בכל מיני... דרכים פחות קשרות. כן. וכמובן גם נשים. הנשים היחידות שהשתתפו היו האיטיירות, שזה מה שנקרא זונות צמרת כאלה, או כמו גיישות. מערכות צמרת. מערכות, okay. שהם ידעו כתיבה וקריאה, דווקא הם היו משכילות, נגינה, פריטה על נבל, וכאלה גם הנערים כמובן ידעו את זה, וכמובן גם היו מענגות את האורחים. בשום מקום אני זוכר שלימדו אותי שהמילה טרקלין שלנו, זה גלגול של מילה או יוונית או רומית שפירושה 3 מיטות. נכון. כלומר, החדר היה בצורת חטא, כך שכולם ראו את כולם. נכון, 3, קלנה זה מיטה. 3 מיטות. 3 מיטות, אבל רוב המילים היום הם יוונית. גם המילה מוזיאון שאנחנו נמצאים בה, היא באה מהמוזות. 2,000 מילים בשפה העברית הן מילים יווניות. נכון. 2,000 מילים, לא כולם יודעים שהסנדל והפנקס והארכיון והסנגור. אוקיי, אנחנו נוכל להמשיך בכל מקרה. אז היה גבול. והמארח החליט כמה למהול. נכון. והוא גם קבע את הנושאים מן הסתם, של נושאי השיחה. נכון. ועוד נזכיר את אפלטון אולי, את המשתה וכולי. אוקיי. עכשיו, אין ספק שכמות היין קובעת את דמותו של האדם, ופה חייבים להזכיר מאמר מאוד ידוע בתלמוד, ב3 דברים אדם ניכר. בכיסו, בכוסו ובכעסו. כלומר, במקרה הזה, סליחה אם אני פוגע בגברות, מדובר בגברים בלבד. אדם פה זה לא דווקא, זה לא רק אישה. 3 דברים. קודם כל, בכיס. נדבנות, פזרנות מול קמצנות. 2, בכעס, טמפרמנט אישי שלו. ושלישי, בכוס. אם הוא יודע לשתות את המידה הנכונה, או שמא הוא עובר את הגבול. נכון שפה משחק יפה בין כיס, כוס וכעס, אבל אין ספק שכמות השתייה שאדם יכול לשתות בלי לאבד את העשתונות ועדיין להישאר בשליטה, היא דבר שמכתיב את עצמו. במקום אחר, סתם בוא נלמד ונראה שנאמר שב4 דברים אדם ניכר. בכיסו, בכוסו, בכעסו ובלבושו. גם הלבוש מלמד משהו לאדם, ונקי או לא נקי, מכובד או לא מכובד. במקום אחר אומרים שאדם גם ניכר בשחוקו. האם הוא צוחק צחוק פרוע, או צוחק צחוק עדין ותרבותי מתון. כן, יש הרבה מאוד כלים, אבל שתיית יין זה גם אחד מאותם כלים. מה הסכנה בשתיית יין? הנה שמי סיפור יפה. הופיע במדרש. אמרו רבותינו זכרם לברכה. כשבא נוח לאיתה כרם, בא שטן ועמד לפניו. אמר לו השטן, מה אתה נוטע? אמר לו כרם. אמר לו, מה טיבו? אמר לו, פירותיו מתוקים, בין לחים, בין יבשים, צימוקים, עושים מהם יין משמח לבבות. דכתיב, ונוח כבר יודע התנ"ך, יין ישמח לבב אנוש. אמר לו השטן, בוא ונשתתף שנינו בכרם זה. אמר לו, לחיי, בעברית פשוטה זה אהלן. מה עשה השטן? הביא כבש והרגו תחת הגפן. אחר כך הביא אריה והרגו. אחר כך הביא חזיר והרגו. אחר כך הביא קוף והרגו תחת הכרם, והטיפו דמן באותו הכרם והשקו מדמיהם. כלומר, הגפן הראשונה ספגה דם של 4 חיות, כבש, אריה, חזיר וקוף. ומה הוא רמז לו? או גם רמז לנו. קודם שישתה אדם מן היין, הרי הוא תם ככבש זה, שאינו יודע כלום, ולאן שלוקחים אותו, צאן לטבח, אין לו משמעות. שתה כראוי, שתה כהוגן, הרי הוא גיבור כאריה. ואומר, אין כמותו בעולם. כיוון ששתה יותר מדי, כמו חזיר, נעשה כחזיר, מתלכלך במי רגליים, שזה שתן, ובדבר אחר, בסוג אחר של הפרשה, לא ננקוב בשמה, נשתכר, נעשה כקוף, עומד ומרקד ומשחק, ומוציא לפני הכל דברי נבלות מן הפה שלו, ואינו יודע מה יעשה. כלומר, לא לשתות יין זה לא טוב, אתה תמים יותר מדי. יותר מדי, ירדת לדרגת חזיר או לדרגת קוף. מה המידה הנכונה? כך. וצריך לדעת בדיוק כמה מותר לשתות, ואני מתאר לעצמי שאם מישהו מגדיל יותר מדי בשתייה, למה הוא מגיע? לאובדן עשתונות, ומה אומר רבי יהודה? בלשון עברית שמו יין. בארמית חמר, חטא ממרש. אותיות של חטא ממרש זה גם רש ממחטא, 248, מספר האיברים. כנגד האיברים שבגוף האדם.
היין נכנס בכל עבר ועבר, והגוף מתרשל, והדעת מטלטלת, נכנס היין, יצאה הדעה. יותר נדבר גם על יין ונכנס עוד. יש פה דברי גינוי, ואני חושב, ונחזור למה שאמרנו קודם, לפני שנדבר קצת על המשתאות של הדיוניסוס הזה, יש פה גינוי למי שמגזים, אבל היהדות בחוכמה רבה חייבה לשתות יין במסגרת קבועה, שכבר הזכרנו את זה, כולל יום אחד של התפרעות. זה כמובן פורים. יום אחד פותחים את השסתום, אדם יכול לשתות לשוחרה. שאר הזמן הוא חייב לשתות. אם הוא חייב לשתות בכל מקום, זה מתעל, זה ממסגר את הנטייה הטבעית לשתות יין, ולכן ביהדות לא הצטיינו במיוחד בנושא של שכרות, לא היינו שיכורים גדולים בתרבות העולמית. יש עמים שהיו הרבה יותר שיכורים מאיתנו, בלי לפגוע באחרים. מה עשו ביוון? טוב, אז כמו שאמרתי, אני מוצאת גם כן קווי דמיון. גם ביוון השתייה הייתה מותרת, זאת אומרת, במהלך הסימפוזיון היו מנסים המארחים לשמור על מידתיות, וגם היוונים, כמו שאמרתי, שתו רק יין מהול. כל מי ששתה יין לא מהול במים, קראו לו ברברי, זאת אומרת, כזה שאיננו יווני, לא יודעת אם זה המונח ברברי היום, אבל זה מישהו שהוא חוץ יווני. והיוונים, ההלנים, היוונים מאתונה, מאלס, הם מאוד התגאו בעליונות שלהם, בגלל הנושא של כיבוש היצר. עכשיו, זה גם מתבטא באומנות. הרבה פעמים אנחנו רואים בציורי קדים, את היווני או האתלט שנמצא כאן מאחורינו, מתואר הרבה פעמים איבר מין קטן. זאת אומרת, הוא לא פרופורציונלי לגוף. והיוונים הרי ציירו ופיסלו בפרופורציות מאוד מדויקות מדודות. היווני המתורבת תמיד יתואר עם האיבר הקטן כי זה שליטה. הסאטיר שמתלווה לדיוניסוס, תמיד עם איבר גדול, זה מראה על חוסר שליטה. לאן אני מגיע בעצם, אבל דיוניסוס לא. בפומפיי ראיתי דמויות הרבה יותר נוראיות מבחינת היחס בין הגוף לבין איבר המין. יש הגזמה, כי ברומא, למשל, העניינים כבר מתחילים יותר להגזים. עכשיו, לגבי נושא הפורקן, אז גם ביוון, גם היוונים זכו לפורקן. פעם בשנה היה פסטיבל גדול לדיוניסוס, כי התרבות היוונית, כמו התרבות היהודית, כמו תרבויות נוספות, מבינות שצורך האדם, טבע האדם, הוא חייב את הפורקן. אתה לא יכול לכלוא אותו תמיד. והיוונים היו אנשים די מאופקים. זאת אומרת, הכל במידתיות, הכל מתעמלים, והחינוך, והכל מוקפד, ומתי מתחתנים, ומתי יוצאים לעבוד, ומתי... הכל היה מאוד ממוסגר. היווני היה צריך את הפורקן, והיו פסטיבלים, כמובן לדיוניסוס, כי איפה אפשר להתפרע אם לא אצל דיוניסוס? זה נמשכו כמה זמן? זה התחיל ב3 ימים, ואחרי זה הגיע ל5 ימים. זה התחיל בפסטיבל אחד שנקרא דיוניסיה הגדולה, אחר כך הצטרף אל הפסטיבל נוסף שנקרא אלנאיה. הפסטיבל הזה נערך בחודש האביב, כי זה חודש של התחדשות, כי דיוניסוס הוא אל חקלאי, הוא אל פריון, הוא אל שמת וקם מחדש, וההתחדשות היא באביב בדרך כלל. זה כמו התמוז במסורת הבבלית, זה כמו האוסיריס במסורת היוונית. בדיוק, זה האלים הכתונים. זאת אומרת, גם הפולחן שלו, אנחנו לא יודעים עליו בוודאות. זה שאני אומרת, רצים ביערות ומה עושים, אנחנו יודעים קצת מאוריפידס, ואנחנו יודעים קצת מכתבים, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה בפולחן הזה. אנחנו לא יודעים ממש. אגב, היו גם פולחנים שקשורים בדיוניסוס בנשים, זאת אומרת, המעיינה הזאת הם נשים. ברוב הפולחנים, למעט דמטר, שהיא אלה חקלאית, רק נשים. אבל מקדש לא היה לו, מקום מקדש כזה שלב בעולם. בגלל האופי של האל, אז בעצם ראשי הערים לא ממש רצו לקחת אחריות, אבל הפולחן של דיוניסוס הוא בתיאטראות בלבד. אין מקדש דיוניסוס. לכל האלים יש מקדש, לדיוניסוס אין. אבל כמעט בכל מתחם מקודש יש תיאטרון. זאת אומרת, שים לב כמה פופולרי האל הזה, אם זה באפידאורוס ואם זה באתונה, כמובן שיש תיאטרון לדיוניסוס, זאת אומרת, התיאטרון באתונה מוקדש לדיוניסוס, ובאמצע האורקסטרה, החלק המרכזי, מה שהבמה של היום, היה מוצב המזבח לאל דיוניסוס. זאת אומרת, במהלך החגיגות שנערכו שם, הייתה תהלוכה גדולה של פלוסים, אברי מין, גברים שמצביעים על פריון, ככה זה מתבטא ביוון, היו מגיעים והיו להקות מחול שנקראות הדיטירמבוס. הם היו שרות ורוקדות, ובשלב יותר מאוחר, בהתפתחות התיאטרון לקראת המאה החמישית, כבר מצטרף הנושא הזה של ההפקה הדרמטית. זאת אומרת, יש פתאום הדיטירמבוס, הלהקות המחוללות האלה הופכות אותם מקהלה, ויש מישהו שמנהל איתם דיאלוג, שזה חלק קצת יותר מתון, ואז יש לנו 3 בעצם טרגדיות שמוגשות לקהל, טרגדיות כואבות, כבדות, מתארות סיפורי הלל, בדרך כלל היוונים, או גזרות אלים, דברים מאוד קשים, ולאחריהם יהיה בדרך כלל מחזה שנקרא מחזה סאטירים. כן, היום אין לנו הרבה מחזאות ששרדה, בערך 40 קטעי מחזות, אבל מחזה סאטירים אחד שרד, ואנחנו יודעים שהמחזה הזה נועד לתת הקתרזיס,
לתת לאדם להשתחרר. ואז היו חגיגות והקרבת קורבנות, אפרופו בשר. והשתייה כדת, ושתייה ללא הגבלה, ויחסי מין ללא הגבלה. זה הזמן שהיה מותר לתושבי אתונה להתפרק. ואחרי הזמן הזה אסור היה. זאת אומרת, הם כבר הבינו את נפש האדם, הוא צריך את הפורקן הזה, הוא צריך את השחרור הזה. אז זה ממש כמו פורים, מהרבה בחינות, זה מזכיר את העניין של פורים, שפתאום המסגרות לגמרי מתפרקות, מהרבה מאוד בחינות, נכון? כי צריך באיזשהו מקום לתת לדברים האלה. ומשהו דומה, בחג פורים אנחנו מתחפשים למשהו אחר. אז יש טוענים שדיוניסוס תמיד הופיע עם מסכה, מסכה של שור, מסכות מהסוג הזה, ולא הופיע בפנים האמיתיות שלו, ולכן הנושא של התיאטרון עם המסכות גם כן קשור לו. שכחתי לשאול אותך קודם כל, הדיוניסוס הזה, מנהל לי שזה דיוניסוס בכלל. לא כתוב עליו אני דיוניסוס, נכון? כן, אבל מהמקומות מאיפה אתם יודעים? אנחנו יודעים בדרך כלל מהשוואות של מקומות נוספים שנמצאה בהם מסכה, של תיאורים על גבי קדים, של למה שימשה המסכה, יש לה חורים, אז היא הייתה תלויה, אבל היא לא מסכה של תיאטרון. מסכות תיאטרון לא נראות כך. מסכות תיאטרון יש להם חלק מתחת לפה, שהוא כמו מגפון, מכיוון שלא היה מיקרופון. להגביר את הכל. להגביר את התעודה. כמובן שהתיאטרון גם היה בנוי בצורה, אתה יודע, באפידאורוס אתה יכול להטיל מטבע, ולעמוד עליו ושומעים אותו למאחור, זאת אומרת, הבנייה, שזה נושא לשיחה אחרת. אולי בבניית בית המקדש אנחנו נדבר על בניית התיאטרון. אבל המסכה הזאת היא לא קשורה לתיאטרון, היא חלק מפולחן היערות, שאנחנו לא יודעים באמת את טיבו עד הסוף. אוקיי, אז אני רוצה רגע להמשיך בתיאור שלנו, כי במקורות שאני מכיר, כל האסונות כולם בהיסטוריה של עם ישראל המקראית באו בגלל יין. לא רק שחווה נתנה לאדם הראשון יין וככה החטא הראשון, ולא רק שנוח השתכר, ולא רק שלא תשתכר וגילוי עריות, כך נולדו לוט, עמון ומואב. אפילו נדב ואביהו, שני בני אהרון שמסופר עליהם שהקריבו עז זרה, הם נכנסו שיכורים. ויותר מאוחר גלות שבטי הצפון, משום שהיו שיכורים. ואפילו שלמה המלך. תראי, איזו מסורת מאוד קיצונית יש במדרש שלנו לגבי חטאו של שלמה המלך, שבגללו חרב המקדש. אמר רבי יהודן, 7 השנים שבנה שלמה את בית המקדש, לא שתה בהם יין. כלומר, הוא קיבל לעצמו להתמקד בעבודת המקדש, ולא שתה יין ולא השתכר. כיוון שבנה את בית המקדש, גם נשא את בת פרעה באותו לילה. כלומר, חנוכת המקדש הייתה בחתונתו של שלמה עם בת פרעה. ובאותו לילה שתה יין. והיו שם 2 מסיבות מקבילות. אחת שמחה לבניין בית המקדש, ואחת שמחה לבת פרעה. פוץ העלולים ופוץ העלולים. פה שותים יין לכבוד בית המקדש, פה שותים יין לכבוד הגברת המצריה. אמר הקדוש ברוך הוא, של מי אקבל? של אלה או של אלו? מה יקבל אלוהים ברצון יותר? חנוכת המקדש או נישואי שלמה? ובאותה שעה כבר עלה על דעתו להחריב את בית המקדש. היינו, החורבן בית המקדש שקרה לאחר הרבה מאוד שנים, נבע מתוך שתיית היין הזו. כי מופיע בספר ירמיהו, אומר שם ירמיהו, על אפי ועל חמתי הייתה לי העיר הזאת, ירושלים, למן היום אשר בנו אותה. כלומר, מיום בניית המקדש, כבר העיר הזאת לא מצאה חן בעיני האלוהים. מדוע? בגלל שתראי מיד שחרות של שלמה. אמר רבי חוניה, 80 מיני ריקודים ריגדה בת פרעה באותו לילה. רבי יצחק אומר, 300 מיני ריקודים ריגדה בת פרעה באותו לילה. והיה שלמה מסכן, שיכור עייף, ישן עד 4 שעות. כלומר, הוא לא התעורר בזמן. וביום הראשון של עבודת בית המקדש, שלמה המלך לא מגיע לפתוח את השערים של בית המקדש, כי מפתחות בית המקדש היו מתחת לראשו. פחדו להעיר אותו. מי יעז להעיר את המלך? והמקדש החל כבר בחטא של פספוס השעות הראויות להקרבה. מה עשתה בת פרעה? עשתה מעל ראשו מעין שטיח, שחור, קבעה בו כוכבים ומזלות, מנצנצים, וכאשר היה מתעורר, היה מסתכל, היה בטוח שעוד לילה, וכך ישן, והמקדש החל כבר ברגל שמאל, ובסופו של דבר הוא גם חרב. כלומר, תולים בחטא היין את כל האסונות שבאו לעם ישראל, מעל ומעבר למה שהסיפור המקראי מעורר. ופה כמובן צריכים להזכיר מה שכבר הזכרנו קודם, שבר כפרה אמר, יין בגימטריה 70, י' י' ניון, 10 10 50, סוד בגימטריה 70, סמך ו' ד', 60 6 4, נכנס יין, יצא סוד. אדם לא יכול לשמור את פיו. ברגע שהוא שיכור, הוא כבר לא מפקח על עצמו, נכנס יין, יצא סוד, זה ביטוי מאוד מפורסם ומוצאו כאן בהקשר הזה. אם יש לנו זמן, יש לך סבלנות, עוד סיפור נחמד. אני מאוד אוהב אותו כי הוא סיפור עממי. ודיברנו על השבח של היין ועל הגנאי של היין. תראי משהו באמצע. יש סיפור במדרש
על איזה אדם אחד שהיה שיכור. הוא היה מוכר את כל כלי ביתו ושותה בהם יין. נגמרו לו הכלים בבית, התחיל למכור את הקורות, מהתקרה. התחיל למכור את קורות ביתו ושותה בהם יין. והיו בניו, אומר המדרש, מתלוננים ואומרים, אבינו הזקן הזה יוצא מן העולם ולא משאיר לנו כלום. שמעת על הדבר הזה שבנים מתלוננים על הורים שלא משאירים להם כסף? לא היה מעולם, אין דבר כזה. אבינו מת ולא משאיר לנו כלום. מה עשו? מה נעשה לו, אומרים הבנים? בואו ונשקה אותו ונשקר אותו בכף, עד שיהיה שיכור קלות, וניסה אותו על אלונקה, ונוציא אותו, ונאמר שהוא מת, ונשים אותו בתוך קברו. היינו פותרים את הבעיה על ידי כך שאב יהיה שיכור כבד, ויודיעו לחברה שהוא נפטר. זו תקופה שאין רופא שמאשר, אין תעודת פטירה, המשפחה מטפלת במתי, אין חברה קדישה, יודיעו שהוא מת, ונשים אותו בתוך קברו, ושלום לישראל, הירושה מובטחת לנו. כך עשו. לקחוהו, והשקוהו, והוציאוהו, ושמו אותו בתוך בית קברות אחד. לא להיבהל, זה לא קבר באדמה, כי זה סיפור מהגליל, בגליל קוברים בתוך מערות. אז יש מערת קבורה משפחתית, מורידים את האבן הגדולה, מכניסים פנימה את המת, במקרה הזה זה לא המת, משכיבים אותו שם, סוגרים את הגולל, מה שנקרא, וברוך שפטרנו, נפטרו מנאב. אבל הסיפור לא יכול להיגמר כאן. עברו מוכרי יין בשער בית הקברות. בדיוק לאחר שבנים הולכים, עוברים שם מוכרי יין. שמעו שיש בעיר מס פתע, שנקרא אנגריה. הרומאים הטילו מס שכל מי שנלכד בעיר ברגע זה, חייב להשתתף בו. שמעו שיש בעיר אנגריה. הם לא רצו להיכנס פנימה עם הסחורה שלהם. אמרו, בואו נפרוק את נודות היין האלה בקבר זה ונברח. ובאמת ראו את המת שם, חשבו שהוא מת חדש, כלומר מת טרי. כשהתעורר משנתו, ראה נוד יין נטול למעלה מראשו. התיר אותו ושם אותו בפיו והתחיל לשתות. רק התמונה הזאת, אדם שוכב בתוך מערת קבורה, עם ארונות קבורה, עם שלדים, מחלקי גופות, מאושר שבעולם. עוד בטוח שהגיע לגן עדן. כיוון שרבה, החל מזמר. אני חושב שזה השיא המקאברי של הסיפור. תארי לך את ההד הזה בתוך מערת הקבורה של השיכור. לאחר 3 ימים אמרו הבנים, אין אנו הולכים ורואים מה אבינו עושה, אם חי או מת. באו ומצאוהו, והנה נוד יין נתון בפיו, והוא יושב ושותה. אמרו לו, גם כאן בין המתים לא עזב אותך בוראיך, האם יעזוב אותך בין החיים? הואיל מן השמיים נתנו לך, אין אנו יודעים מה נעשה לך. בסוף בואו ונעשה לו תקנה. כל אחד ואחד ימשקה אותו יום אחד בשבוע. כלומר, הסיפור התחיל בבנים שנוהגים לרכושם, ועכשיו בנים מוכנים ברכושם שלהם לממן את האבא שיכור באופן קבוע. כלומר, פה נענו בין שבח היין ובין גנאי היין, והבנים בעצם למדו את הלקח. יש דברים נוראים יותר מאשר שתיית יין, למשל רצח אב. הסיפור הזה הוא סיפור מעניין, משום שהוא נע בין הכתבים שדיברנו עליהם, של שבח ושל גנאי גם יחד. ושחייך בסיפור זה בצדק, זה סיפור שמטרתו לחייך. אני מתאר לעצמי שסיפרו אותו קדמוננו, אנשים צחקו יותר. מחאו בכפיים, ישבו בפאב, בחנות היין, ונהנו למשבתם של הבנים הצעירים, זקן אחד מול כמה בנים, תראו איך מן השמיים זימנו לו דווקא יין וכו' וכו'. סיפור מעניין, יש כמה וכמה סיפורים כאלה על יין ועל שכרות בספרות חז"ל. מה התוצאות הסופיות של שתיית יין? אני לא יודע, כאב ראש? הקאה, בדרך כלל אצלנו מתוארים ממש תיאורים על כלים שאנשים אחרי השתיית היין מקיאים לתוך כלי, במקרה הזה קרטר, זה כלי הערבוב, יש לו פייה רחבה, או בתוך המשתה אנחנו רואים, אנשים שמקיאים תוך כדי, ששתו בצורה מוגזמת. גם הנושא של השכרות מוכר לנו, שלפעמים זה גם משמש לדברים טובים. למשל, סיפור מאוד ידוע על החזרת הפייסטוס אל הנפחים, אל העבודות, שהוא היה אל גם כן חריג באולימפוס, הוא היה בן של זהוס, כמובן של זהוס והרה, והוא תמיד היה מתערב לטובת אמא שלו כנראה, ואז זהוס או היא, אנחנו לא יודעים בוודאות, זורק אותו מהאולימפוס, כך שהבן הזה שגם ככה לא נראה ממש יפה. היה לו זה מום, נכון? היה לו מום, נהיה גם צולע, כי הוא שבר גם את שתי הרגליים, והוא מאוד מאוד כעס על הרה, ולאט לאט אבא שלו, שהגיע יום אחד לאי וביקר ראה איזה ידיים טובות יש לו, איזה דברים נהדרים הוא עושה, והזמין כיסאות לכל אלי האולימפוס, את הכיסא של הרה הוא מלכד.
הוא שם לו שלשלאות סמויות, וכשערה ישבה על הכיסא, היא התמלכדה על הכיסא, היא לא יכלה להיחלץ. הפתרון היחיד היה לשלוח את דיוניסוס, לתת לו לשתות יין, לשקר אותו לגמרי, כדי שהוא יסכים לעלות לאולימפוס, כדי לשחרר את ערה, כי רק הוא ידע לעשות את זה. אבל ברגע האחרון הוא התפכח ואמר, רגע, אני רוצה תמורה. אני רוצה בתמורה את האלה היפה ביותר מכולם, את אפרודיטה. וככה האל הפיסח, השעיר והמכוער, התחתן עם האלה הכי יפה. אז היין גם כן לפעמים משמש לדברים טובים. אנחנו יודעים על זה צאצאים שלהם, או זה כבר מעבר לסיפור? לא, זה כבר מעבר לסיפור. היו שם גם הרבה סיפורי בגידה, אחר כך אפרודיטה לא הסתפקה בו, והיו לה כל מיני סיפורים, אבל אתה יודע, זה כמו טלנובלה. זה פרק 187 בסיפור. יפה, כך יכול להימשך. האם קרה שגירשו אנשים מתוך המסיבות האלה, רמז לאפשרות הזאת, שהשליחו מישהו החוצה, כאשר הוא הגזיב או לא? פחות, בדרך כלל הייתה מסתיימת המסיבה. זאת אומרת, אם מתחיל עניינים של שכרות, יתרה וכאלה, אז היום סוגרים את הערב, מה שנקרא. כי הערב נועד לדבר בדברי חוכמה. זה המשתה של אפלטון, נכון? במשתה של אפלטון אנחנו רואים עדות, קודם כל מדבר על סוקרטס, זה סוקרטס מוזמן למשתה, אין לנו כתבים ממנו, אז אפלטון מתאר את התיאורים של סוקרטס, שהוא המורה שלו, ושם אנחנו קודם כל עדים לתיאור של המשתה, שאני מספרת על הנערים שבאים ורוחצים ומי ישב ליד מי, וכמה אני מתרגש להגיע למשתה של אגתון במקרה הזה, חוגג משתה לרגל זה שהוא קיבל מחזה והצליח המחזה. זאת אומרת, אגתון היה כותב מחזאות, כמו כותבי מחזאים רבים, צריך להבין שהטקסטים שאנחנו מוצאים היום, זה טקסטים של מחזות, סיפורים, זאת אומרת, רק את הקטעים שהשחקן קורא, הם היו צריכים להיות מופקים בתיאטרון. כדי להעלות הפקה, זה היה דבר שכרוך בהמון כסף. היה צריך תלבושות למקהלה, והיה צריך את המסכות לכולם, והיה צריך את התפאורה, מה שנקרא סקאנה. היה צריך לממן את כל ההפקה הזאת. אם ניקח למשל בקומדיה את אריסטופנס, זה היה מגיע למקהלות של 24 רקדנים, כן, מחזאות כמו העננים או הציפורים, כולם לבושות בתחפושות של ציפורים או עננים. זו הייתה הפקה מאוד מפוארת, והיה צריך חורגוס, מממן. אז כשאני באה למשתה, יכול להיות שיהיה גם מישהו שיממן לי את זה. ואז זה ווין ווין, זאת אומרת, אני מריץ את המחזה, אם הוא מוצא חן בעיני אנשים, אז אני מרוויח. והאגתון באמת קיבל את הפרס, והוא מזמין אליו למשתה. אחרי שכבר הוא חגג ערב קודם, והם מתארים את החגיגות עם הקרבת קורבנות וכל מיני דברים, והוא הגיע, הוא אמר, אני לא שותה הערב, כי אני רוצה לדבר את דברי חוכמה, לא כל יום סוקרטס מגיע אליי, ואני רוצה לדבר. הנושא שיחה היה הארוס. זאת אומרת, הכוח הזה, הכוח הבריאה והכוח, שזה גם נושא שמתקשר בעצם לדיוניסוס וליין, ואני רוצה לתת ציטוט מאוריפידס על הנושא, הקשר הזה בין דיוניסוס לנושא של אהבה. אוריפידס שהוא מחזה יווני קדום. נכון. נזכיר לעצמנו, כן. טרגדיקן, כן, אבל אחד שהוא יותר משוחרר ויותר מעז, מה שנקרא. והיה זה אל זה אשר יהיה רבותיי, קבלו אותו בברכה לתיבאי, משום שהוא נהדר גם מבחינות רבות נוספות. היה זה הוא, או כך אומרים, זה שנתן לבני תמותה את מתנת היין הנפלא, אשר באמצעותו חדל סבלנו. ואם אין אלה יין, אזי אין אהבה. וכמו כן, אין אפרודיטה. לא נותר לאדם גם כל תענוג אחר. זאת אומרת, זה מאוד מסכם את האופי שלו. עם כל החלק של היצריות וכל החלק ההרסני, יש את האיזון. שזה האל אפולו, שהוא מאזן אותו, כאל המוזיקה הקלאסית מול היערות והאקסטאזה, בדיוק את הדבר. את אמרת שאחד התוצאות זה הקאה. אני מכיר דווקא מקורות על כך שאחד התוצאות של שתיית יין זה כאב ראש. ואילו רבי יונה מספר שהוא שתה על כורחו 4 כוסות בליל הסדר, וכאב לו הראש עד שבועות. אנחנו בתקופה הזאת, לא בזמן דבר שבועות. כאב הראש היה לו במשך כל 50 הימים האלה בגלל שתיית היין. ואילו על רבי יהודה מסופר שהכאב ראש שלו מהיין היה עד סוכות של השנה הבאה. הוא שתה יין בעל כורחו כי יש מצווה לשתות 4 כוסות. ואין ענבים כמובן שזה לאנשים פרימיטיביים. ואז מסופר על רבי יהודה זה שהלך ברחוב ופגשה אותו איזה מטרונה רומאית, אמרה לו פניך מהירות, אחת משני הדברים, 3 דברים. או שתית יין, או שאתה מלווה בריבית, לכן אתה מנצל את האנשים, או אתה מגדל חזירים. דווקא. כנראה. אמר לה, לא שתיתי יין, ואני לא מגדל חזירים, לא בריבית, אלא למדתי תורה, והפנים שלי מאירות מלימוד התורה. אנחנו גם שבוע הבא נדבר על האור ועל הפנים שמאירות באור, וזה קשור לדברים האלה. אז יש לי מילות סיום? יש לך מילות סיום? אני רוצה רק להגיד שגם במאה ה-19 עסקו בנושא הזה. ניטשה כותב על הנושא הזה, כמובן זה מאוד מעסיק.
על ההרכב של נפש האדם, ופה דיוניסוס הופך להיות חלק מההרכב של נפש האדם, החלק הדיוניסי מול האפוליני, המתפרע, היצרי, מול יותר מתון, יותר משליט סדר, והאדם צריך את שני הדברים האלה. וראינו גם בשיח, שיש תמיד את הבאלנס הזה, בין השכרות, או לפעמים זה כן דבר טוב לשתות יין, לבין אנחנו צריכים להביא בקבוק יין, את יודעת, לסיים את הדברים האלה. עכשיו ממש בא לי יין. מכל מקום, הסיום שאני יכול לומר הוא בשני מקורות. מקור אחד שעושה השוואה בין יין לבין דברי תורה, ואומר, ככל שהיין מתיישן, כך הוא טוב יותר, כך גם דברי תורה. ככל שהיא עתיקה יותר ולומדים אותה יותר, התורה מתיישנת יותר. תורה משולה ליין. אבל המדרש, לאחר שמונה את כל החטאים שנגרמו בגלל היין, הוא אומר, בעולם הזה היין תקלה לעולם. אבל העתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יין רק שמחה, שנאמר, והיה ביום ההוא יטפו הערים עסיס, אבל מכל ההרים יזרמו מעיינות של יין, והגבעות תלכנה חלב, וכל אפיקי יהודה ילכו מים, כלומר יהיה גם מים וגם יין שאפשר לערבב אותם, ומעיין יצא מבית השם וישקע את החול. בקיצור, לעתיד לבוא, מובטח לנו שתיית יין בלתי מוגבלת. אבל עד אז בואו נתאפק, ונדע את המידה הנכונה, אני מקווה שעשינו את זה גם בדרך הנכונה. מה נותר לנו? לומר תודה. קודם כל למוזיאון, על האירוח, לגלית, על מה שלימדה אותנו, לבית אביחי, שהביאו אותנו לכאן, לדניאלה שלו שלכם, לתמר שנפר שלנו, ולצוות הנפלא שעובד איתנו כאן, קרן ושניר, צופיה ושיר. אפילו חרוז יצא לי משם האנשים האלה, וכמובן לעושים במלאכה רבים אחרים מעבר לקלעים. ובשבוע הבא, פרשת בעלותך, נדבר שם על כל מיני סוגים של אור, כבר רמזנו קצת לאור. אז בוא נאמר שבת שלום, ומי ששותה יין תשתה במידה הנכונה, שיהיה לנו לחיים. ותודה לך אביגדור, שהארת את עינינו ועשית לנו חשק לשתות. לא להגזים. תודה.